על במה מאולתרת סמוך למתקן הכליאה חולות נמצאים 10 אנשים, 4 ישראלים ו6 מבקשי מקלט. ביחד הם מנסים לשקף לנו מציאות חיים, שהחברה הישראלית, באמצעות מערכת המשפט שלה, דחקה הרחק מהמרכז, למדבר. תיאטרון מחוקק בחולות. עצור, מה קרה? אוהב לאוזן. אני יודע. עד כמול. עצור, עצור. מה? אני יודע, אני יודע. עד כמול. המופע מורכב מסיפורי מסע של מבקשי מקלט, מרגע ההגעה שלהם לישראל ועד לכליה במתקן חולות, בהוראת הממשלה ובחסות החוק. מלב בזי. בטבלאו. בטבל. בגלל פחד מבוסס. להיות נרדף. יאללה, בטבל. מטעמי גזע, דת, אזרחות, השתייכות לקיבוץ חברתי מסוים, או השקפה מדינית מסוימת. יונתן יוהנס אסטיפאנוס התחיל את שירותו הצבאי באריתריה כבר בגיל 16. הוא השתתף ב3 מלחמות, ואף נכלא בכלא הצבאי. זה לא נקרא כלא כמו בארץ, זה מתחת האדמה. אנשים הולכים בלי נעליים, מקלחת פעם בשבוע, יותר טוב למות, במקום להישאר שנתיים בכלא הזה. באתי לפה, זרקו אותי ברחוב לוינסקי. מה, אני אגנוב? לא, אני מחפש עבודה. ברחתי מהכלא וקיבלתי פה כלא. בארץ שהה יונתן 6 שנים והכיר את זוגתו לחיים דירים. פה נולדה להם בת. עכשיו הם בסודן. לא קיבלה ויזה. היא לא יכולה לעבוד. היא לא יכולה לקבל קופת חולים. היא לא יכולה, היא כאילו אפס פה. אין לה שום זכויות. מה שקורה לאנשים שם זה ש... הן עוברות בעצם את אותו מסע שהגברים עוברים, מבחינת הדרך, אבל גם בגלל שנשים, אני חושבת שיש הרבה יותר טלטלות בתוך זה. נאחזנו בגדר ולא הרפנו. כשניסינו לפרוץ את הגדר, הם ירו עלינו גז. כשראיתי שסוגרים את הגדר, התעלפתי. החיילים הישראלים נתנו לי עירוי, דרך הגדר. כל יום הישראלים אומרים, תחזרו למדינה שלכם. והמצרים אומרים, ניקח את הנשים, לא רוצים את הגברים. ועושים סימן עם הנשק, שיאנסו אותנו, וסיפרו על 2 נשים שהם אונסים שם, עד עכשיו. תיאטרון מחוקק בחולות הוא פרויקט משותף ל3. חן אלון, במאי ומרצה לתיאטרון, אבי מוגרבי, במאי קולנוע, ופיליפ בלאיש, צלם. השיטה מבוססת על תיאטרון המדוכאים, שנוצר בשנות ה-60 בסן פאולו, ברזיל, על ידי אוגוסטו בואל. השיטה אינה מבדילה בין אומנות, טיפול ואקטיביזם. אני מדבר על כל המרכיבים שמהווים העצמה רגשית ומהווים עיבוד לטראומות, לחוויות רגשיות שהתיאטרון מאוד מאוד עוזר לאבד אותן. כדי להיות מסוגלים לשנות את המציאות, אנחנו צריכים גם להיות מסוגלים לדמיין את השינוי הזה וגם מסוגלים לתרגל אותו. בועל אומר, תיאטרון הוא לא המהפכה, הוא רק חזרה לקראת המהפכה. לחזרה הזאת שלקראת המהפכה הגיעו מאות. עבור מבקשי המקלט זאת הייתה הפתעה גדולה. אני לא חשבתי שישראלים כולם כאילו מסתכלים עלינו, באים, הם יודעים את הבעיה שלנו. עכשיו אני מרגיש שגם יש אנשים שרוצים לעזור. חלק מהתגובות שקיבלנו היו עוד אנשים לבנים שבאים לעשות פה סיבוב. מאוד מדכא, מאוד מייאש. אלון פעל בגישת תיאטרון המדוכאים במקומות נוספים בארץ. ב-2012, במסגרת תנועת לוחמים לשלום עם תושבי הכפר הפלסטיני בת אביב, שלמבנים שלו הוצאו צווי הריסה. שם, פעילים ותושבי הכפר שיחקו סיטואציות של דיכוי וכיבוש, המבוססות על חוויותיהם האישיות ובחילופי תפקידים. ובחזרה לחולות. במשך שנה הגיעו יוצרי הפרויקט והשחקנים למתקן הכליאה. העבודה נעשתה בהתנדבות.
מתוך רצון לשנות את המציאות, לקרב בין הישראלים למבקשי המקלט ולהפחית את חוסר הצדק וחוסר העונים שחווים מבקשי המקלט בישראל. הלו! אני לא יכול לחזור לעבודה כי לא חידשו לי את הוויזה. חידוש ויזה! דחיית ויזה! חזרה מרצון! אוגנדה רואנדה! מבקש מקלט! אני גם לפני אני באתי לארץ, אני יודע זה מדינה דמוקרטיה. אז איך במדינה דמוקרטיה אומרים לך בכוח לך למדינה שלישית? אני מפחד, למה אני מפחד? שחזרו לפניי, כאילו שחזרו לרואנדה, אוגנדה, הם מספרים לנו. הסיפור זה סיפור מגעילה, אז אתה בוא לפה, זה מסוכן. הבא בתור! Yes. איך אפשר לעזור? I need visa. You need visa, איך קוראים לך? נורלדין מוסה. נורלדין מוסה, זאת הוויזה שלך. הוויזה אינה מהווה אישור עבודה. אסור לך להיות בין גדרה לחדרה, אסור בתל אביב. תבוא 3 חודשים לחדש את הוויזה שוב. זה נכון שעוד לא שינינו את החוק בישראל, עוד לא הצלחנו ליישם את אמנת הפליטים כחוק במדינת ישראל, שזה מה שאמור להיות. עוד לא הצלחנו לבטל את חוק המסתננים לגמרי. אבל ביום-יום שלי המציאות השתנתה, המציאות שלנו השתנתה. תיאטרון מחוקק בחולות יועלה במהלך יולי-אוגוסט בתל אביב. חן אלון מזמין להצגה את כולם. ובמיוחד את תושבי דרום תל אביב. בעיניו הם קורבנות של אותה בעיה, מניפולציה ממשלתית והיעדר תשתיות לפתרון המצב. אבל כרגע זהו מפגש בין חברים, רק שיונתן ועוואט בסוף המפגש יחזרו למתקן הכליה בחולות. בתקווה שלא לעוד הרבה זמן. חתימה 3 פעמים. חתימה 2 פעמים. חתימה אחת. חופש! רב! 48 שעות.